ערב טוב לכולם, אני דוקטור תמר אילם גינדין. גינדין זה מהבית, אילם זה מאבא של הילדים שלי, דוקטור זה מהאוניברסיטה העברית בירושלים. אני קיבלתי את הדוקטורט שלי בבלשנות איראנית, בלשנות איראנית, יש דבר כזה, בשנת 2005, בהנחיית פרופסור שאול שקד, שהוא אחד האיראניסטים המובילים בעולם. בלשנות איראנית זה אומר שאני יודעת פרסית מאהשוורוש ועד אחמדי נג'אד, כולל המבטא, בסוף ארסה מלמד את המבטא. צריך להזכיר לי, אני תמיד שוכחת. כשרק התחלתי ללמוד פרסית, הייתה לנו בדיחה קבועה כזאת, בפרסית צריך, איך אומרים צריך בפרסית? את יודעת, עדנה? לזם זה בערבית. בפרסית חדשה יותר מ-50% מאוצר המילים זה ערבית. פרסית זה ביד. ביד זה צריך. אז הייתה לנו הבדיחה הקבועה, צ'בויד קד, מה צריך לעשות? והתשובה הייתה? ביד. נכון. ההרצאה שאני מקדמת עכשיו, שמה למי קראת ההומופון, והיא תופעה שמסבירה בדיחות, אוקיי? מספרת בדיחות, הורסת. מספרת בדיחה, הורסת. זה מה שאני עושה כל ההרצאה. והבדיחה שסיפרתי עכשיו בנויה על הומופון. הומופון היא מילה יוונית, כמו הרבה מונחים ובלשנות. כשמשהו מתחיל בהומו, מה זה הומו? אותו, אחד. פון, למה דומה? פונטיקה, טלפון. הומופון, מילים שנשמעות אותו דבר. אוקיי? אז ביד בפרסית וביד בעברית, לאוזניים ישראליות לפחות, נשמעים אותו דבר. אני לא אתן לכם היום את כל למי קראת ההומופון, אני רוצה רק להתמקד, כי ההרצאה כולה מדברת על כל מיני תופעות של משחקי מילים. אני רוצה להתמקד בהומופונים, דברים שנשמעים אותו דבר, וקצת גם בדברים שתלויים במבטא. עוד דוגמה להומופון שתלוי במבטא, כשהייתי בארצות הברית, היה בכותרות איזה מישהו שטבע פאב, כי עשו הגרלה בין כל מי שבא בערב אחד, והם פרסמו ברדיו, כאילו פרסומות כאלה, גם ב... בקריזה של הפאב וגם ברדיו, מי שבא באותו ערב יש הגרלה והפרס הגדול הוא טויוטה. אוקיי, בישראל זה לא היה עובד, כי בישראל הפרס לא היה טויוטה. הזוכה המאושר יצא למגרש החנייה ושם חיכה לו, אתם יודעים מי זה יודה ממלחמת הכוכבים? חיכה לו יודה צעצוע. טויוטה. טויוטה. אז הוא זכה, לכן הם פרסמו רק ברדיו ובקריזה, הם לא פרסמו בכתב, והוא זכה בטויוטה. אוקיי? אז שוב כאן, היה, מה? והוא שבר להם את הפאב. והוא טבע להם את הפאב, אני לא יודעת מה היה בסוף, תלוי איזה עורך דין היה לו. הפאב היה יכול להגיד, אנחנו רק אמרנו. אתם זוכרים שבשנות ה-80 היו כל הבדיחות האלה, וכאן אתם יכולים לעזור לי. ליאור, את מכירה את המאפרת הקוסמטיקאית אתי פרון? אתי כיפור? אתי כיפור, נכון? אתי פרון זאת המזכירה. מכירה אתי כיפור? תיק איפור? תיק איפור? את לא מכירה את הקוסמטיקאית תיק איפור? אוקיי, היא לא קיימת באמת, זה הומופון של תיק איפור. עמית רומם, נכון. עמית רומם, מפורסם, עשה פלוץ, נהג מונית שם מסביב. קרם לחוט. האישה שבאה לבית מרקחת עם חוט וביקשה קרם לחוט. מכירים? הילד שנכנס הביתה עם בטטה, שם אותה בפריזר. שאלו אותו מה זה, אז הוא אומר, זה בטטה קרה שלי, נכון. אז זהו, אני לא יודעת אם יוחנה נמציא את זה, אבל זה מסתובב כבר משנות ה-80. לא רק שזה של הכל יתרמל, לא תכף. אוקיי, אבל בטטה קרה, זה הומופון, אני אזכיר, אני אחזור את המילה, על המילה כל הזמן, עד שתדעו לומר בעל פה הומופון, זה בטטה קרה ובטט הקרה, אלה הומופונים. והאיש שהלך למלון, דפיקה בדלת, פותח את הדלת, רואה איש ערום. סרוויס. ערום סרוויס, נכון. מה? אתה רוצה משמע בעצם. לא. זה... זה... אוקיי. לא, הסיבה... תרתי משמע, יש כל מיני סוגים של תרתי משמע. הומופון זה באמת אחד מהם.
הומופון, אלה דברים שנשמעים אותו דבר, אבל הם לא תמיד נכתבים אותו דבר. יש גם הומוגרפים. מה זה הומו? אחד, אותו. מה זה גרף? כתיבה. אתם מכירים את השלט לא להשליך בדלי סיגריות וגפרורים על הרצפה. מכירים? וגפרורים החוצה. אוקיי, לא להשליך בדלי סיגריות וגפרורים החוצה. מכירים? בדלי לא זורקים סיגריות. זה הומוגרפים. זה לא להשליך בדלי סיגריות. מי פה? יש... יש פה... שירה ביצבור. שירה ביצבור. או היה ערב בירה ונשירה. פירות וירקות מקבלים כרטיסי אשראי? פירות וירקות מקבלים כרטיסי אשראי, זה כבר דו משמעות תחבירית. זה שלט אמיתי, אבל צומת בלי לא. כן, אני הולכת לצלם את זה, זה נכנס להרצאה, תודה אביחי מחשבים. היום היה מקום לרחוב של הפולניות בתל אביב. איך? קרליבך. בבני ברק היה מעשה, אחד בא לרב אמר רבי רבי, אז הוא ירה בו. והוא שחזר ממילואים אחרי שנולד לו ילד, וצעק לאשתו, תראי לי את הילד, תראי לי את הילד. אז היא הראי לה את הילד. או זה שהיה לו עציף. אוקיי, גדי מחלב. האם גדי מחלב זה הומופון? לא, מה זה? הומוגרף, נכון. אור אחד שהיה לו עציץ עם שלושה עלים, יום אחד הוא קם רואה ארבעה עלים, אמר לו, מה אתה עושה פה? הוא אומר לו, אני עלה חדש. אוקיי, אני עלה חדש, זה הומופון שעובד רק במבטא מסוים. נכון? איך פרסי קורא לבן שלו, עדנה? את לא יודעת איך פרסי קורא לבן שלו? פרסי אמריקאי. קאם סן. אוקיי? קאם סן. קאם סן. אוקיי? זה גם הומופון שעובד רק במבטא מסוים. הדוגמה שנתתי לכם בהתחלה, מה? ורק בעדה מסוימת. כן. מי המציא את התחתונים? קרלו בטוסיק. ומי המציא את החזייה? מריה תוללה. אני מכירה ציצי תוללה. כן. אז אני מכירה את קרלו בציצי. אז כאן לקחנו את ה... מה היה כאן? הומופון, הומוגרף עם הקרלו וקרלה. מה היה לנו כאן? הומופון. אוקיי, ובקרליבך? אוקיי, זה גם הומופון, נכון? כי זה נשמע אותו דבר, קרליבך. וחוץ מהרווחים, גם כותבים את זה אותו דבר. כאשר גם כותבים, וזה גם נשמע אותו דבר, אנחנו קוראים לזה הומונים. הומו? אותו. נים? נאים, שם, אוקיי? משהו שיש לו אותו שם. בדוגמה שנתתי לכם קודם, שאמרתי, תעצמו עיניים ותדמיינו את המשפט, חולצה מטיילת ליד עין גדי. המילה חולצה, זאת, זה הומופון של חולצה, של הפועל, שחילצו אותה. כן. רוב האנשים רואים בעיני רוחם חולצה, בגד שמטייל. כן, זה ויזואלי, ואנחנו, בגלל שבעברית בדרך כלל הנושא בא בהתחלה, כן, אז יש לנו כאן הומונימים, כלומר בדיוק אותה מילה, נכתב אותו דבר, נשמע אותו דבר, אבל שתי משמעויות שונות לגמרי. קר וקרית נכנסים למיטה במטרה להתקרקר, מכירים? אז הקרית אומרת, מה עם אמצעי מניעה? אז הקר אומר לה, למה ציפית? אוקיי, מה היה לנו כאן עם הציפית? הומונים. זה גם הומופון, זה גם נשמע אותו דבר, זה גם נכתב אותו דבר, וזה משמעויות שונות. לכן, היו לנו כאן הומונימים. תודה רבה, דוקטור תמר אילם גינדין, הרצאותך.